אז חברים, אני רוצה לקחת אתכם היום יחד איתי למפגש האחרון שלי עם סמסונג ועם הנבחרת של התאחדות הספורט. אז בלי דברים יותר חברים, בואו נתחיל בסרטון. בואו נמשיך בסרטון. מה קורה חברים? כאן יאיר, ברוכים הבאים לעוד סרטון והיום ולוג. והיום חברים, אתם באים איתי יחד לוולוג סיום הפרויקט עם סמסונג. מי שלא יודע, אני התקבלתי לנבחרת 10 יוצרי התוכן של התאחדות הספורט וסמסונג, והיום זה הוולוג האחרון. אני ממש מתרגש וגם טיפה עצוב מזה, כי אני הולך להיפרד מכל הדבר הזה שנקרא סמסונג. כן, יהיה לי את המצלמה ואני אוכל לצלם לכם את כל הדברים האלה. והיום אנחנו הולכים לעשות משהו מטורף. עכשיו אנחנו ברגע הזה בבת ים. עכשיו ממש ברכבת בת ים. ופה זה בעצם הרכבת שאלי, מה אנחנו הולכים לעשות פה? אנחנו מחכים כאן לרכבת לפתח תקווה. הולך להיות כאן ממש כיף, ממש מטורף. טוב, עכשיו אנחנו מחכים כאן לרכבת לפתח תקווה. מה נעשה בינתיים? אז בואו פשוט נחכה לרכבת. אז הגענו כאן לפתח תקווה אחרי שעה נסיעה למשרדים של סמסונג. ועכשיו אנחנו נעלה, וכמו שכבר אמרתי לכם חברים, זה מפגש אחרון. ואני רוצה גם להזמין לכאן את אחד מהנבחרת שכבר ראיתם אותו בוולוג הקודם. בואו הנה. שלום, אני רן מרמו. רן, כמו שראיתם אותו גם בוולוג הקודם, אתה מתרגש? כן, מאוד. שאלה, איפה? בוא ניכנס. אני זוכר פעם ראשונה שפגשתי אותך, זה היה כאן. כן, נכון. לא, למעלה. זה היה למעלה. זוכר, אתה הגעת לפניי או אחריי? אתה הגעת ראשון בכל מפגש. בוא לפה, מצאנו פה. אתה הגעת ראשון בכל מפגש. לא, אני הגעתי איך... בואי היה סרטון של האנבוקסינג, מי שזוכר. צלם איתה או לא אותי, תעשה שם. פה היה סרטון של האנבוקסינג. ופה, מי שזוכר, הייתי כאן עם רותם ואוריה. ופה צלמנו איך פתחתי בכלל את המצלמה שאני עכשיו מצלם איתה. בואו איתנו. כן, פה התחלנו ופה אנחנו מסיימים. טוב, אז אנחנו ממש כאן, ואנחנו פשוט הכנו את המתחם. הולך להיות כיף, הולך להיות מטורף. אתם איתי, אני איתכם. מה קורה אור? הפעם הבאתי צלם. היידה. מה נשמע, יא אלוף? בסדר. אוקיי. איזה חום היום, אה? בוא. צלם. כאילו שזה שונה מפעם שעברה. אותו דבר. זה המסך הענק. בואו סתם נתחיל להסביר על דברים שלא קשורים. אחרת, תכירו את לירן ומישל. יש לנו עוד שלט. זהו, יש פה מספיק דברים כאילו. אתה רוצה נשב? כן. אז בואו שב, מה אתה... עכשיו צח מגיע וזהו, בהתחלה, אתה יודע, בהתחלה חשבתי שצח הוא מנכ"ל של סמסונג. הוא לא? שלום. זה צח. מה קורה צח? שלום אדוני. הבאתי צלם. באתם עם החולצה וזה, יפה. אני השקעתי. השקעת. כל הכבוד. עליי. היום לא משנה טוב. את הכיבוד פה, אני הכנתי במיוחד. הוא עבד על זה. מהבוקר הוא מכין ככה. אני אכל אז אתה תאכל הכל אתה. אני אוכל גזר. הפעם גם אני הבאתי צלם. מפגש אחרון. לא רוצה שזה ייגמר. אבל וואלה, זה מגניב שהם עשו את זה. תשמע, הפנס הזה מעל מוסיף, נכון? לא, אבל תשמע, זה מטורף שהם עשו את זה כאן. אני אגיד לך למה, בהתחלה... חשבתי שזה יהיה בתל אביב. זהו, הם רצו לעשות את זה במשרדים של ההתאחדות, נכון? נכון, ואז... עושים את זה לפה, זה מטורף, זה הכי כאילו אנחנו סוגרים מעגל. כן, התחלנו כאן, אנחנו מסיימים כאן, זה לא... עכשיו בואו נלך טיפה לפה, ונכיר לכם את עמדת הקפה, שגם אותה אני אחתוך. יש לך פה קפה רגיל, קפה טעים, וקפה מגעיל. וואלה, אח שלך היה אש. שלנו,
לא יודע אם אתם מבינים את זה מהקליפ, אני לא כאילו. אני אז שעוד דיברנו על הפרויקט הזה וחשבנו עליו, הייתי בכלל בארצות הברית, במיימי, זה תוכנן. התחילה המלחמה, לא יודע אם זה יוצא לפועל, ושמח שבסוף אנחנו נוציא את זה לפועל, כי זה סיפור שחשבנו עליו פתאום, באמת יש פה ילדים שמוקשרים אחד על אחד, וגם היה לנו שנה מטורפת, ואני שמח שככה זרמתם, ושבאמת הייתם קשובים להכל, הבאנו לכם תיקונים, עשיתם אותם, וראינו באמת כאילו איך כל אחד בא מרמה של כלום לרמה טירוף, ואיך באמת השתמשתם גם בכל הכלים שהבאנו לכם, ובטלפון, ובאוזניות, והשעון, כאילו אתגרנו אתכם, זה לא היה קל ועמדתם בזה, וכאילו אין לי מילים, כאילו כיף לי רצח, והלוואי שגם שנה הבאה נוכל להביא אתכם, שתהיו מנטורים של ילדים כאלה, ותלמדו אותם, ותתנו טיפים, וכאילו טירוף, אבל אמרנו בוא נתחיל ונעשה כזה שכל אחד יראה וגם שכולם יראו איך הייתם בהתחלה, בסרטון הראשון, ואיך כזה הגעתם כבר לסרטון האחרון. האחרון באמת התגרנו אתכם, אבל זה מה שתראו. זה זום מטורף שלי למצלמה. מה הקשר? מה הקשר זום מטורף? מה אתה רוצה? לא שנייה, אני רוצה שתראה לזום מטורף שלי למצלמה. די. משה, תסתכל טוב טוב. מה? תסתכל איזה זום מטורף. אני מסכים איתך. רגע. מה חשוב שם? אחי, אני חיפשתי דירה סוף סוף. ועכשיו ברצינות בואו תראו באמת איזה איכות מטורפת יש לסמסונג S23 אולטרה. טוב, זה הסרטון הראשון שלי, יאיר. אני רושם בבנקס משה דמות חדשה. הוא למד איך חושבים סמסונג כמו שצריך, איך חושבים גלקסי, וגם מביא את אח שלו שהוא השחקן הראשי. אני היום רושם משה דמות חדשה לאוסף, זהו. שחקן. אח שלי שחקן הכי מטורף שיש. רגע. אני אומר שחסר לי משהו ששמים לי את הרגע לריצה. מה חסר? אני לא יודע. מה, לנגן? מה, לשחק? מה, לסמורוז אותה? כן! וואו, מה זה? זה הגלקסי בסטור פרו. וואו, פשוט לא שמעתי לך, זה ממש טוב! היידה, אלוף. לא זה שלי. זה סרטון דווקא שהגיע אצלי ביוטיוב ל-130,000 צפיות. סרטון הכי נצפה שלי כרגע. הוא גם זה שהביא אותי ל1,000 סאבים. מה המסקנה? לעשות סרטונים מאח שלך כזה. אח קטן יותר צפיות מאשר אח גדול, לא? זה הסרטון, כאילו נראה לי הכי מאתגרת, ותראו את התוצאות שלכם, אמרת ההתחלה הזאת עוד לפני האודישן, זה המשימה הראשונה שלמדתם, אז כאילו מטורף, אז צאו להגשים את החלומות שלכם, ויאללה, אני חושב שנפגש פה גם שנה הבאה. באתי ככה, לא ידעתי לאן אני נכנס. לא יודע, אבל כאילו, למדתי, איך ככה? וואלה, למדתי מאוד על יוצר תוכן, על הוקים בעיקר, שמפרדים את הסוף מההתחלה. והאמת שגם למדתי מוטיבציה לצאת ולצלם דברים. וואו, האמת הדבר הזה של הפרויקט הזה של סמסונג וראית הספורט דווקא נתן לי דווקא די טוב, כי אני זוכר לעצמי מגיל 7 שהייתי מתחיל את הערוצים יוטיוב שלי והייתי מצלם המון, ותמיד אמרתי מתי אני הגעתי למתי שאני נכנס כבר ליצור תוכן ברמה יותר טובה, הייתי מכנת צילום, וירן תמשיך. אלוף. יאיר. אלוף. רגע, חיבוקים. גם דברת מנהל. וואו, מה זה? מה אכלת? היידה!
אז יאללה, בואו נעשה... עם התעודות, עם התעודות. עם התעודות או עם זה? טוב. כנראה שלא הבנתם משהו, חברים. עצרתי את הוולוג לרגע כדי להסביר לכם שבסוף הוולוג קיבלתי מסמסונג את הדבר הזה. שקית של סמסונג ואת הדבר הזה. רק לנבחרת גלקסי מוב. מי שעדיין לא הבין, אני גם אראה לכם פה. קיבלתי מהם תעודה, שאתם תראו אותה בהמשך הוולוג. תעודה שבו אני בוגר נבחרת ICA, שאומר ישראל, סמסונג, זה מה שעושים שם. ועכשיו אנחנו הולכים לעשות אנבוקסינג שלם לזה, אבל אני בלי מיקרופון, שנייה אחת עם מיקרופון. טוב, אז טיפה גם הגבאתי את המצלמה, ועכשיו אתם יכולים לראות, אני מסתכל כאן על הלכלוך, עכשיו אתם יכולים לראות מה קיבלתי בגלקס. בגלקסי מוב. בגלקסי מוב. בקיצור, בואו נפתח ונראה מה יש בתוך הדבר הזה. אוקיי. וואי, יש כאן ממש מהדורת קיץ, דברים. וואו. אתם לא רואים את זה, אבל וואו, אוקיי. יש לנו כאן קודם כל נכתב. הקיץ כבר כאן וסמסונג מפנקים אתכם במארז בילדים עם הפתעות שישדרגו לכם כל יציאה. ורגע, יש עוד הפתעה, סרקו את הדקות וקבלו טיפים לקיץ מושלם. אני לא יכול לעשות עכשיו כי הטלפון שלי זה המצלמה, אבל אנחנו נשאר עם זה אחר כך. אוקיי. יש כאן את זה, מה זה? Hello Swim. Hello Smart. זה שקית. אחלה שקית שיכולה להיות לקיץ. כאילו אם אתם רוצים סתם ללכת ככה, נשאיר אותה בצד רגע. פצפצים, מפוצצים. כיף רצח, תשמעו. תגידו לי שזה לא הדבר הכי מספק ששמעתם, אוקיי. בואו נראה מה יש לנו כאן. זהו כלום. בטוח שאני יכול עוד משהו טוב. אז זה המארז של גלקסי מוב, תודה, וגם אני רציתי להגיד לכם חברים, כל חברי גלקסי, תודה. מי שצופה בזה, וקודם כל הצופים שלי ואז חברי הגלקסי, תודה רבה לכם על זה שאתם צופים אצלי, ועל זה שאתם עברתם איתי חוויה כזאת ממש ארוכה עם כל הסרטונים שעשיתי. וחברים, אני עכשיו רוצה להקרין לכם על המסך כאן אחד אחד את כל הסרטונים שעשיתי עם סמסונג. בואו נתחיל עם הסרטון הראשון. הכל התחיל ככה, קמתי על הבוקר ואתה צלצלת. מה אחי? איפה אתה? קבענו אימון. כן, 2 דקות אני כאן, 2 דקות אני באחר, כי אני שנייה בא. רן. טוב, אם אני חייב כבר לצאת, אני מאחר לאימון. רגע, אל תשכח לקחת את הגלקסי וואץ' 6 החדש שקניתי לך. יכול גם להתקשר, גם לשמוע מוזיקה, גם לדבר בוואטסאפ וגם זה שעון ספורט. תודה. ביי נשמה של אמא. אני רץ! נו, איפה הוא? יאיר, הכל בסדר? מה קרה? יודע מה, בוא תראה. קחו 2 דברים שאפשר לעשות בסמסונג S23 אולטרה. 1. קחו את הסמסונג שלכם ודחפו אותו לתוך המכונת כביסה ותראו איך תוך כמה שעות הטלפון שלכם מטורף. זה לא עובד עם כל טלפון וזה לא עובד בכלל, אז אל תנסו את זה בבית. 2. שימו את הסמסונג שלכם בפיצ'ר של ההילוך האיטי לפני שאתם משחקים בכדורגל מול הקבוצה הרמאית, כדי שאם היא תרמה תוכלו לחשוף אותם בזמן אמת. והסמסונג גם יכול לשמש לכם כבר. רק תבטיחו לי לפני שאתם משחקים, תזהרו שהם לא יחטיפו לכם ככה. טוב, נשאר אותך לא רואים, בואי ננסה. אתה יודע לאן להסתכל. לאן מסתכלים? המצלמה שלי.
לא, אתה בואי תראי מחזיקה. אני אחזיק אותה. לקי אור הפריים? כן. יא, בואי. ליטל, בואי פה לדעתי. רגע. ליטל, תסתירי אותי. רק תצטרך לצבוע שיער עוד פעם. איזה מורכב זה. אני חייב להגיד תודה רבה לך. תודה אחי, התכוונתי לך. סתם. לך. תודה רבה לך. הקבוצה שלנו נשארת פתוחה ותרגישו חופשי בכל דבר. תודה רבה לך. אתה. תודה רבה. מי שלא חבר שלנו בגלקסי מוב, מוזמן לשלוח לי הודעה שאני אצרף אותו. זה כי אנחנו נותנים בה הרבה מאוד הטבות. צרף אותי. כן חברים, זה הכול. אני ממש מקווה שנהנתם בוולוג. אם נהנתם תשכחו לשים לייק, סתם להירשם מאחריי וכל שאר הערוצים. זה לא יכול להיות מטורף. רותם, אתה רוצה להגיד להם משהו לסיום? וסקופ של רותם. רותם, תוכל בפגישה הראשונה, שנינו צילמנו פה ולוג. מה ההבדל בין הוולוג שלי לוולוג שלך? תשמע, שהוולוג שלך פשוט אחד הטובים. אתה יכול לעשות בלי, מה? בלי ככה אחי? זה כאילו אתה רוצה להביא להם מתנה, אבל עוד לא. סתם לא, אבל תשמע, הוולוג שלי בין הוולוג שלי לוולוג שלו. בוולוג שלי אני הראיתי אותך, בוולוג שלך לא שמת עליי אפילו. נדאג לזה משהו. ולוג הבא? תשמע, אם אתם רוצים שנתחיל לעשות ולוגים בערוץ של רותם, או שיבואו להתארח אצלי, שימו עכשיו לייק. ברגע שאנחנו מגיעים ל100 לייקים, אנחנו ממשיכים משם. אגב, אתה יודע שבזכות הסרטונים עם סמסונג הגעתי ל1,000 רשומים. 1,200 בעיקרון. תשמע, לאט לאט, מתקדמים כאילו, זה כאילו... הוא ב4,000, רוב הסיכון מניע, כפו אותך, אבל לא. אתה 5? לא, אתה לא 5, אתה 4,000. לא בדקתי, לא הייתי... אני בדקתי, 4,273. וואי. נסתוקר רציני. בוא נבדוק, אתה יודע מה, אם אתה צודק, אם אני... עכשיו מוציא לך 100 שקל, איך אני? יאללה, מצולם. 4,273, בבקשה. יש! נשמע. תוציא כסף. כן, אני בא. תוציא. זה הבלוק הכי שלי בו. אתה הולך לכיס שלי, בוא הנה. ביי. בוא, אצלי בבלוג נשארים חיים עד הסוף. אני יכול לשבוע שלא בדקתי באמת, אני שם ניחשתי. אפשר לדון על קרי, אחי. תשמע, זה קרי... היה כזה לזכות. קח שתי כריכים עליי. אתה יודע מה, אני אקח את המצלמה. יאללה ביי. נתראה בבלוג הבא. סתם, לא. סתם. טוב, יאללה בואו נסיים הפעם איתה. בוא. נסיים את הבלוג. תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אז את חברים, יאללה ביי.